היי, רוצה להציג לכם מכשיר חדש שהגיע אלינו. הדבר הקטן והמגניב הזה זה מכשיר לייזר נייד. זה לא רק שמכשיר לייזר נייד, זה המכשיר לייזר הכי מהיר בעולם, ומכשיר לייזר כפול. יש כאן במכשיר הקטנצ'יק הזה שני סוגי לייזר. לייזר דיודה שמאפשר לנו לחתוך ולחרות על עץ, על נייר, על אור, על דמוי אור ועוד חומרים, ולייזר אינפרה אדום. לייזר אינפרה אדום מאפשר לחרות על מתכות, על תכשיטים, על דיסקיות, על כפיות, על בקבוקים, על כל דבר שתרצו לחרות עליו ממתכת. המכשיר מגיע עם פילטר שמסנן עשן בעת החריטה. לפעמים זה יוצא עשן סתם מסריח, לפעמים זה יוצא עשן לא כל כך בריא, אז הדבר הקטן הזה מסנן את הכל. זה מתחבר למכשיר בצורה מאוד קלה עם הדבר הזה. גם בערכה של הלייזר יש לנו מכשיר רוטרי. זה מכשיר רוטרי שמאפשר לחרות על אותם בקבוקים, על כוסות, על כדורים או כל דבר עגול שנרצה לצרוב עליו בלייזר, דוגמה. ומשטח הערכה. משטח הערכה מאפשר לנו לצרוב על דברים ולחתוך אותם כמובן על דברים ארוכים יותר, לדוגמה כמו שלט. יש לנו כאן דוגמאות שעשינו כבר. תראו איזה דברים חמודים עשינו. עץ, חתכנו וצרבנו. גומי, פלסטיק, נייר, מתכת. גם זה כרטיסי מתכת. ועפרונות. לייזר מגיע עם תוכנה מאוד קלה, מאוד כיפית. גם אנשים שאף פעם לא עבדו עם לייזר יוכלו לעבוד עם הלייזר הזה בקלות ובכיף וליצור את כל הדברים המגניבים האלה בעצמם. אז בהצלחה!